שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת וישב, נקרא בתורה על סיפור מכירת יוסף. האחים לוקחים את יוסף ומוכרים אותו. כדי להעלים ראיות, הם לוקחים את קטונת יוסף ומטבילים אותו בדם של שעיר עזים. למה דווקא שעיר עזים? מה מיוחד בעז? אומרים חז"ל שהדם של העז מאוד דומה לדם האדם. ולכן זה שימש להם ככלי להעלים ראיות, להגיד שבאמת טרוף טרוף יוסף. חז"ל אומרים שבעצם הרמב"ן, שאדם מביא קורבן, הוא צריך לחשוב את עצמו כאילו הוא היה צריך להיות קרב במקום הקורבן הזה. ולכן מאוד מתאים שאדם מביא שעיר עזים לחטאת, הוא מביא את זה ככפרה על עצמו, על החטא שהוא עשה, כדי באמת שיחשוב שהוא היה צריך להיות במקום השעיר הזה על המזבח, והיה צריך להיקרב, אבל בסופו של דבר יש לו עוד הזדמנות, הזדמנות נוספת להתחיל את החיים מחדש ולתקן את מעשיו. יותר מזה, אנחנו מביאים בכל מועד ומועד, חוץ משבת, אנחנו מביאים שעיר עזים אחד לחטאת. מה מיוחד בשעיר הזה? בין היתר אומרים חז"ל שזה בא לכפר, השעיר החטאת בא לכפר על מכירת יוסף. אותה כותונת שהטבילו אותה בדם השעיר, אותו שעיר גם כן בא לכפר. ופה באמת נשאלת השאלה, השעיר עצמו לא עבר עבירה מסוימת שאנחנו צריכים להקריב אותו בשביל מכירת יוסף. איך המכירת יוסף מתכפרת בהקרבה של שעיר עזים אחד לחטאת? צריך לומר שככה אומרים חז"ל, שאחי יוסף מכרו את יוסף בשביל כסף עבור נעליים. בשביל כסף, שזה האמצעי, מכרו את יוסף. אז התיקון הנדרש זה להביא כסף מכל עם ישראל ולקנות בזה איזשהו שעיר שיחבר בין עם ישראל. בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן שעיר עזים אחד לחטאת בא וקרב כל ראש חודש וראש חודש, כל מועד ומועד, כדי לשמור על האחדות של השבטים של כלל ישראל. אז ככה אנחנו גם מתקנים את מכירת יוסף וככה גם מתקנים את מעשינו, ויהי רצון שבעזרת השם נזכה לאחדות ישראל, נזכה לגאולה שלמה, נזכה בעזרת השם רק לשמחות. שבת שלום.